אני אומר לבחורה, אתה מצצה. עכשיו בסדר או השפלה? צא מהאוטו. נכנסת לי סלב פה עכשיו, הערבי הזה זה זה שכותב את תל אביב על האש. כתב. סלם, אין תתאר שתכתב כלמתן עבד. אפשר להבין מה אתם כל כך אוהבות בסדרה הזאת? זה אנטישמי הדבר הזה. לא כל החיים זה פוליטיקה. עזוב, אתה לא תבין את זה. אסחה. כשאני מקשיב עליך, תפירת. בוטט. רוטט. בזאת. פעמיים ביום אתה צריך לעבור במחסום שלי, אתה מבין? עכשיו תגיד לי מה קורה בסוף. איזה הופתע היית עושה? אבל טופ סיקרט, זה באמת. טופ סיקרט. תתחיל ככה, תכתוב. יאללה, יש לי. שערבייה ויהודים מתאהבים וזה יהיה פיצוץ. רחל הוא יהוד המבט? אה? אה? אה, בצי זה יעוז לו, תני מרה. אוקיי, פשמת, פשמת. תקשיב לי טוב, יהודה, הוא אלוף בצהל. הוא צריך להיות גבר, הוא צריך להיות רומנטי. בערוס לו כמולד. יש בטל. לא, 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 אני עם במזע. החלטתי קליטי עכשיו, מה יבוא? פתחתי יין עם אשתי, הבטחתי לה דברים, בסוף אתה מבין לי נשיקה ערבית? מה זה נשיקה ערבית? ככה, בלי לשון. יואו, אסי, אתה כוכב!